שלום נראה לי לידידי עכשיו. אושפיז, מה שלומך? אהלן, הכל טוב, איזה כיף לראות אותך. שמע, ברוך הבא לשרשרת גברים. שרשרת גברים זה שרשרת, אתה יודע, אנחנו גברים יכולים לעשות הכל. אנחנו יכולים לחזור להיות ילדים, כי זה הרבה פעמים קורה לנו. אנחנו אוהבים משחקים, הם רק משתנים עם השנים. ואתה גם עושה מעגלי גברים, אז בכלל הולך להיות מרתק איתך. אז בוא תספר קצת על עצמך. נשמע מי זה משה אושפיז. בכיף. משה אושפיז מתל אביב, אבא לשלוש בנות בוגרות כבר. לפני בערך 6.5 שנים חזרתי לישראל, אחרי שהייתי 16 שנים בחו"ל. אמ, אני היום, בעשור האחרון, נמצא בקריירה השלישית שלי, שהיא טיפול רגשי ובניית חוסן ואימון והנחיית קבוצות וגם הוראה. עובד עם אנשים אחד על אחד בקליניקה שלי, ואני גם מנחה קבוצות, מעגלי גברים ומעגלי שיח בכלל, מלמד קורסים בהתפתחות אישית, בין היתר בארגון המורים, מיינדפולנס, קואוצ'ינג אני מלמד, וגם NLP. אני חבר מייסד במיזם החברתי גברים נפגשים לשם שינוי, שנמצא בפריסה ארצית מ-2017. אנחנו עושים מעגלי גברים פתוחים, שזה פורמט אחר, באמת ברחבי הארץ. אני באזור תל אביב, ואני כמובן עושה מעגלי שיח לגברים, מעגלים תהליכים, שזה שנמשך מינימום 12 שבועות ויכול גם להימשך עד שנה. יש לי קבוצה קבועה בימי שלישי בערב בין 8 ל-10. זה מה שאני עושה. אתה אומר, זה מה שאני רוני? עושה, כאילו זה, אתה יודע, כאילו אתה מגיע לאיזה עבודה, שם כרטיס והולך, היה פה הרבה הרבה הרבה. אמרת זה מה לי תציג, אז הצגתי. כן, וגילוי נאות הכרנו מעולם הלוגותרפיה, שזו מילה שעוד לא הנחחת פה. נכון, נכון. כל מיני הכשרות יש לי שני מאסטרים בינלאומיים, אחד בתחום של Innovation Management, ניהול חדשנות מאירופה, מהאוניברסיטה הטכנית, ויש לי עוד מאסטר בינלאומי בתחום של ניהול עיצוב. בעברי הייתי גם מרצה בבצלאל, בשנקר, בכלל המינהל, הדסה. אז יש לי גם רקע אקדמי עשיר, ובנוסף רקע טיפולי, כל מיני הכשרות, אם זה טיפול נרטיבי ולוגותרפיה וגשטלט ומסע של ברנדון בייס ו-NLP כמובן. אז אני משלב את הכל. אני מסתכל על עצמי אני מטפל אינטגרטיבי שמשלב גישות שונות בטיפול אחד על אחד, כאשר הגישה שלי היא גישה מאוד פרגמטית, יצירת חוסן או בניית חוסן לאנשים, כאשר אני כמובן לא מנדב, לא נותן, לא מייעץ לאנשים, אומר להם מה לעשות, אלא שואל אותם שאלות עוצמה או שאלות עומק, כדי לעזור להם להבין את עצמם יותר טוב ולהבין מה נכון להם בחיים שלהם. אותו הדבר אני עושה את זה עם גברים, ובכלל הסיפור שלי עם גברים התחיל לאחר הגירושים שלי שקרו בגרמניה, בתקופה שגרתי בגרמניה. לא אמרתי, הייתי 16 שנים באירופה, חייתי בארבע מדינות, ותוך כדי החיים שלי שם, אז לצערי הרב הנישואים שלי התפרקו, ועברתי תהליך של בנייה מחדש של עצמי בעקבות הדבר הזה, האסון האישי המשפחתי שקרה לי, ככה אני מסתכל על זה. הייתי פשוט מפורק, וזה לקח אותי למקום אחר של איך אני בונה את עצמי מחדש. וכשעשיתי את כל התהליך הזה, ושם הייתה גם ההסבה שלי לכיוון של טיפול וגם אימון, אז הבנתי שלא רק אני סובל, יש גם עוד הרבה מאוד גברים שסובלים וכואבים ולא יודעים לדבר את הכאב שלהם ושומרים, והחלטתי ללכת לכיוון הזה, לעזור להם, וככה גם הצטרפתי, בניתי יחד עם אבי ארטוב מירושלים ועוד כמה חברים, ייסדנו את המיזם גברים נפגשים לשם שינוי. עבדתי בתור מטפל בעמותת לצידכם וגברים למען צדק ועוד כל מיני עמותות. אני גם עובד עם עולים חדשים, תקווה של Keep Olim in Israel. אז אני עושה הרבה מאוד דברים עם גברים, למען גברים ובין גברים, כמו שאני אומר לזה, קורא לזה ככה. כן, רבים מאיתנו יוצאים למסע שלנו, להמשך המסע שלנו, מתוך מסע הגיבור האישי שלנו.
אנחנו עוברים את מה שאנחנו עוברים, ואת האתגרים, ואת ההתמודדויות, ואת הדברים, במסע הגיבור האישי שלנו, ועם התובנות האלה, מדי פעם אנחנו מבקשים לצאת לעולם, כי אנחנו חושבים שגם אחרים יוכלו להסתייע בהם. אני מניח שהתקופה הזאת שהשיחה מנוהלת, אתה יודע, אנחנו יום אחרי התאריך הרשמי של חצי שנה למלחמה, לא תקופה רגילה, אנחנו לא חווים במדינה הזאת תקופה רגילה, ואם יורשה לי לומר גם, כל העולם הזה, רובו הגדול נמצא בטלטלה לא פשוטה. אתה חווה דברים מהסוג הזה, כלומר, מגיעים אליך היום בעקבות המצב? בהחלט היה, גם אנחנו עשינו מעגלי גברים במסגרת המיזם שלנו, גברים נפגשים לשם שינוי, אז הצענו מספר מעגלי גברים במהלך היום, תוך כדי העצימות הגבוהה של הלחימה, ממש בזום עשינו את זה, הצטרפו אלינו אנשים מכל מיני מקומות בישראל, ואפילו היה איתי באחד הסשנים שעשיתי הליליים, היה איתי סטודנט למשפטים בדואי מרהט, שמאוד מאוד חשש, אגב, פעם ראשונה שלו חוויה כזאת של מעגל גברים, הוא מאוד חשש להגיע בכלל להיות נוכח במעגל גברים, ודי הרגעתי אותו, וזה עבר מצוין, הוא היה מאוד מופתע מזה שקיבלו אותו, מזה שנתנו לו מקום, שלא שפטו אותו, לא ביקרו אותו, והוא גם העז לדבר, ממש, כי היה בו הרבה חוסר ביטחון, והוא גם העז לשתף דברים גם מהתרבות שלו, מהחוויות האישיות שלו, גם כגבר, גם כבדואי מהתרבות, וגם במה שקורה בתקופת המלחמה, עם הרגישות המאוד מאוד גדולה. אחד הדברים הבולטים שעלו בתקופה הזאת, ועולים עדיין, זה העניין של התפיסה של הגבר, איך הוא תופס את עצמו כמגן המשפחה, כמגן הבית. שתי אספקטים, אחד של אנחנו, מה לעשות, זה מלחמה ואסונות קורים, זה הקושי של גברים להתמודד עם הכאבים והקושי של הילדים שלהם, שהם פעם ראשונה חווים את הילדים שלהם בקושי רגשי מאוד גדול, של אבן וקורבן ופציעה, ואיך הם מתמודדים, והרבה מאוד אמרו שהם היו מעדיפים הם להיות במצב הזה מאשר לראות את הילדים שלהם סובלים. זה אחד, ועל זה שגם אפשר להרחיב. הדבר השני שעלה ועולה במעגלים זה העניין של אני כמגן הבית, איך אני מצטייר כאבא, כבן זוג בתקופה הזאת, בתקופה של טילים שהיו אזעקות, עכשיו טיפה יותר רגוע, אבל זה גם קושי מאוד גדול. יש כאלה שסרבו לכאורה לתפיסתם להיכנע וללכת להיכנס לממד או משהו כזה, ועלו מתחים מאוד גדולים עם הבת זוג, של אני מפחד, מה, אני אכנס לממד, נראה לכם, וכאלה, והילדים התבוננו, כי הרי ילדים מקליטים כל הזמן מה קורה, מקליטים אותנו, והיו הרבה מאוד מתחים בבית בין בני הזוג בתקופה הזאת. עכשיו, שתקופה טיפה יותר רגועה היא בין לבין, שהעצימות של המלחמה היא נמוכה יותר, אז טיפה יותר שקט, וגם זה שגרת מלחמה שנוצרה, שהדברים מקבלים איזושהי דינמיקה, נקרא לזה אחרת, אבל יחד עם זה הם מביעים הרבה מאוד חשש, גם למקומם, גם למעמדם המשפחתי הזוגי הבאי, ואני חייב להגיד שבמעגלים התהליכים שאני עושה איתם, הם מעיזים לדברר את הדבר הזה. זה מאפשר להם מקום שהוא מקום ללא ביקורת, ללא שיפוט, מאפשר להם פשוט להיפתח ולגעת, לבוא ולהגיד, בוא'נה, אני פוחד. אני אבא, אני גבר, אבל אני גם פוחד. וזה מקום שהוא מאוד מאוד רגיש, מאוד נוגע. יש הרבה פעמים שקט, כי זה פוגש המון דברים אחרים במקום הרגיש הזה, הכואב גם אצלם. ואז מתפתח שיח, הוא עדין. אני שם בתור המנחה, אני מתווך, אני מוצא את עצמי בנקודות מאוד מאוד עדינות, אני גם שומר הרבה פעמים, שחלילה לא תהיה ביקורת, לא יהיה שיפוט, גם שיפוט עצמי, אני מונע שיפוט עצמי מאנשים המשתתפים במעגלים. זה דבר מאוד חשוב, לבוא עם לב פתוח ולדבר על הדברים כפי שהם,
להתבונן בהם ולעשות עם הדברים האלה עבודה. כן, התפקיד של מנחה באופן כללי הוא, אתה יודע, להחזיק את המרחב ולהחזיק את האנשים ולייצר גם את הפתיחות וכולי, ואני מניח שבמעגלי גברים זה עוד מקבל איזה משנה תוקף, כי יש איזושהי קריאה לסוג של רגישות ולסוג של רכות, שהיא לא תמיד נתפסת עם הגבריות הרגילה שאולי אתה ואני אנחנו אותו דור, שאנחנו גדלנו עליה. שלא לדבר על היחידות הקרביות, שבכלל מפרקים אותך לגורמים ובונים אותך כלוחם. ואני לא בטוח כמה הרגישות נמצאת בתוך הבנייה הזאת של הלוחם. אוקיי, הגבר, הלוחם, הקרבי, זה שזז עם הנשק וכולי וכולי. ואז יוצאים לחיים והם מבקשים מאיתנו דברים אחרים. אתה יודע, דיברנו לא מעט בלוגותרפיה על המקום הזה של להקשיב מה החיים מבקשים מאיתנו. לא רק המשמעות שאנחנו רוצים, אלא מה המשמעות שמבקשת אותנו. ואז מתוך המקום הזה אני סקרן לדעת אם אתה יכול לאפיין נגיד את דמות הגבר שבא למעגל גברים. האם הוא יהיה רגיש במיוחד, האם דווקא אחרת, האם יש הפתעות בדבר הזה. לדעתי זה מתאים לכולם, זאת אומרת, אני כבר, אם היו שואלים אותי לא בתור אחד שמנחה מעגלי דברים, הייתי אומר, טוב לכל גבר להשתתף בדבר כזה, ויהיה לו מה לקבל. אבל מעניין אותי אם יש איזה דפוס שהוא יותר בולט, במי שמגיע להשתתף במעגלי גברים. אני מחייך, כי פשוט תוך כדי זה שאתה מדבר, פשוט עולים לי כל מיני פנים של אנשים שהגיעו למעגלי גברים שאני מנחה, מעגלים התהליכים. אני אגיד ככה, קודם כל יש הרבה גברים שמגיעים למעגלי גברים, כי הם קיבלו אולטימטום מהבזוג שלהם, שאמרה להם, אתה לא הולך, אתה חוטף, או שאני לא מוכנה יותר להמשיך ככה בזוגיות הזאת, אם אתה לא עושה עבודה עם עצמך. נשים, אני עושה הרבה מאוד הכללה כרגע, זה כמובן נשים הן יותר פתוחות, הן יותר מדברות על דברים הם מאוד עצורים, ונשים תוך כדי הדיבור, תוך כדי החשיפה שלהם, הן מפותחות יותר גם רגשית וגם הבעתית, ונוצר פער שהולך וגדל בין בני זוג, הרבה פעמים גם בהוראה, שגם בהוראה שלי אני עושה מעגלי שיח, עולים דברים בדיוק ככה, והן מצביעות על הפערים שהולכים וגדלים בין בני הזוג. אז ההצעה שלי, הזמנה שלי, היא פשוט שהגבר יבוא למעגל הדברים שאני מנחה. במעגל הנוכחי, כרגע נמצאים 3 בעלים של משתתפות אני מדבר על מנהלות בתי ספר ומורות. הם הגיעו למעגל, טיפוסים שונים לגמרי, יש דתיים, יש חילונים, יש צעירים, יש מבוגרים. הצעיר ביותר שהיה לי במעגל גברים היה בחור בן 19 בשירות לאומי, והמבוגר ביותר שנמצא כיום אצלי במעגל הוא בן 75, שהוא סבא. אז המנעד הוא מאוד מאוד רחב. מה שאני כן יכול להגיד, שאם הייתי צריך לחלק את זה לשתי קטגוריות, אז אחת היא דברים שכן עשו עבודה מסוימת, עבודה התפתחותית, וכן יודעים להתבטא, ויש דברים שממש לא עשו ומגיעים עם חשש מאוד גדול, ואנחנו צריכים ללמד אותם שפה. אני תמיד אומר על עצמי שאני למעשה כמו מדריך טיולים, שאני מדריך טיולים שלוקח אותם לארץ חדשה, שבארץ חדשה יש שפה חדשה, צריך ללמוד מילים, לקסיקון, שפה חדשה וריחות חדשים וטעמים חדשים וצלילים חדשים ואנשים חדשים, והדבר היחידי שאני מבקש מהם, בואו תהיו סקרנים ופתוחים לחוות את כל מה שעולה פה. ותוך כדי, אנחנו רואים תוך כדי התהליך, שבאמת הגברים הולכים נפתחים יותר ויותר, מעיזים לדבר יותר ויותר, וגם מתחילים להביא דברים שהם יותר עמוקים ויותר כואבים. כי בהתחלה הם לא יודעים בדיוק איפה הם נמצאים, הם לא מבינים את זה, הם מאוד חוששים גם מאיך יסתכלו עליהם. זה גם, ברח לי המחשב. זה עוד דבר שמאוד בולט במפגשים. החשש הזה, היו כמה שאמרו, אני אבוא, אני לא מדבר, שתדע לך שאני לא מדבר, לא תוציא, אתה תוציא, מתי שתמצא לנכון להוציא מילה, אתה תוציא מילה, ומדברים יפה מאוד, ומפעם לפעם הם נפתחים יותר ויותר. אני זוכר שבוע שעבר
אחת המורות שבעלה נמצא, אומרת לי, הבעל שלי חזר בשבוע שעבר בערב ואמר לי, תקשיבי, אחרי המפגש השלישי, עכשיו נפל לי האסימון, מה זה? וזה וואו. ומעגל גברים, מעגל שיח לגברים, הוא חשוב מאוד לכל אחד, כי אנחנו תמיד אומרים, גבר שלא מדבר, מתנהג. עכשיו, מתנהג זה בכל מיני צורות, לאו דווקא הקיצונית ביותר. מתנהג זה אומר, זה משפיע עליו, על היכולת פרפורמנס שלו, כן? על המסוגלות שלו, על הסבלנות שלו, על ההכלה שלו, על הבהות שלו, על יכולת העבודה שלו, על היעילות שלו, על המון המון וגם על הזוגיות שלו. ולכן חשוב מאוד, כי אנחנו מגיעים לשורשים של כאבים רגשיים, ומשם אנחנו עושים עבודה. זה הדבר המהותי ביותר שאנחנו עושים במפגשים הקבוצתיים שלנו, במעגלים. תגיד, אני נותן להם גם משימות. מה היתרון של מפגש קבוצתי שיושבים בו רק גברים, על פני מפגשים קבוצתיים דינמיים של התפתחות, של למידה, אפילו טיפולים, שמעורבים ואולי מאפשרים עוד דברים? מה יקרה במפגש גברים שיקרה רק שם, ולא יקרה בקבוצה נגיד של 15 משתתפים ומשתתפות? אז קודם כל אנקדוטה, בתקופת הקורונה שעשינו מעגלים, אז עשיתי מעגל אחד מעורב של גברים ונשים, ולמעשה זה היה מעגל של גברים שנשים הוזמנו למעגל, והם היו כמו, אתה יודע, אומרים זבובים על הקיר, אני משתמש בביטוי פרפרים על הקיר, לא זבובים. האנשים היו פרפרים על הקיר והקשיבו, הצלחתי ליצור, למרות שזה היה בזום אגב, זה עבד מעולה, הם הקשיבו למה דברים, מה גברים מדברים ואיך הם מדברים, והפידבק שלהם היה אחר כך, וואו, לא ידעתי או לא הבנו שגברים יכולים לדבר ככה, ולא הבנו מה מציק לגברים, כי שמעו כל אחד אלה מהאספקט שלו, באמת הצלחתי ליצור איזושהי אווירה שהגברים יכלו להתעלם מנוכחות של נשים, אבל, וזה הייתה הצלחה, אבל אני יכול להגיד ככה, כשיש אישה, שנמצאת אישה, הרבה מאוד מהגברים, לא כולם, הרבה מאוד מהגברים עוטים על עצמם את התפקיד, הרי יש הבדל בין זכר לגבר. זכר זה כל התכונות הזכריות הביולוגיות, וגבר זה קומה נוספת או לייר נוסף, שכבה נוספת, שקשורה לתרבות, למשפחתיות, לגיאוגרפיה, לזמן בהיסטוריה. זה נדבך נוסף על הזכריות. וברגע שנמצאת נוכחות של אישה, האנרגיה שם של הגברים משתנים, הם למעשה נכנסים לתפקיד של הגבר, שהם חושבים שהוא צריך להיות, לפי ההסללה שלהם, לפי מה שהם התרגלו, לפי הציפיות שלהם. למשל, הם לא ידברו הרבה מאוד על פחדים בנוכחות של אישה. זה לא נתפס טוב, גבר פוחד. זה שמור נניח לזוגיות מאוד אינטימיות ופתוחה בין שניים. לא ידברו על פחדים, לא ידברו על עניין של קושי כלכלי, הם לא ידברו על מיניות. על אבהות הם כן ידברו, שם אני לא מוצא איזשהו קושי או שוני מאוד גדול. הם כן יגידו למשל אפרופו אבהות שנמאס להם, או שהם לא סובלים את הילדים, או שאם נניח יש איזשהו קושי עם ילד כזה או אחר, הם אומרים וואלה הייתי מחטיף לו סתירה, זאת אומרת בתיאוריה לא פיזית, אנחנו עובדים גם על נושא של גם תקשורת וגם ניהול קשיים ומשברים, וניהול כעסים, אנחנו עובדים על זה גם. הם אומרים כאילו מטאפורית, אני לא יכול לסבול, דברים כאלה הם לא היו מעזים להגיד ליד אישה. אז יש באמת נושאים שהם לא יעברו בשקט בנוכחות של אישה, אבל וכשאנחנו תגיד, רק אנחנו... אין את המאבק הגברי הזה גם בקבוצות של גברים, של בוא נראה מי יותר מצליח פה, ובוא נראה מי יותר, אתה יודע, מי יותר גבר פה לצורך העניין, או לא מה שאנחנו בקבוצות נוטים להגיד לא, זה השוואת הגדלים, מה שנהוג להגיד בשיח שלנו. לא, אני מוצא, תשמע, אני אגיד משהו. אני מוצא את זה מאוד מיושן, בקבוצות שלי זה לא קיים, בואו נתחיל ככה, אוקיי?
דבר שני, הייתה לי איזו שיחה עם מישהו מקנדה, ישראלי שגר בקנדה, לפני שבועיים, שהוא שלח לי איזה וידאו ואמר, בוא תראה מה עושים במעגלי גברים בקנדה. ישראלי שלמד, לא זוכר את שתי, הוא למד שתי שיטות, לא אגיד את השמות, לא זוכר אבל. ופתחתי את הלינקים, והסתכלתי על הקורסים האלה שהם לקחו. יש בתפיסה של הגבריות, יש ממש מסלולים מאוד שמרניים, מאוד ששייכים למאה הקודמת, על זה שגברים, איך הוא אמר? גברים סובלים כי הם לא מממשים את הייעוד שלהם. שאלתי אותו, מה זה הייעוד שלהם? אז הוא אומר, אנחנו חייבים להתמקד במטרה, במשימתיות. ברגע שיש לנו הסחות דעת, אנחנו לא מממשים את הגבריות שלנו, ולכן אנחנו נתקלים בכל מיני בעיות שיש לנו, עם הזוגיות, עם הפרנסה, עם ההורות, עם כל הדברים האלה. ואמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, ברור. אז שאלתי אותו, אז מה אתם עושים, לפי התפיסה הזאת, מה אתם עושים במעגלים שלכם, שם בקנדה? אז הוא אמר לי, אנחנו תומכים אחד בשני. איך אתם תומכים? הוא אומר, אנחנו עוזרים לגבר להתמקד במשימתיות שלו. זה מה שאנחנו עושים. אמרתי לו, וואלה. הוא אומר, כן, כי זאת הדרך הנכונה. ואז נפרדנו לשלום, ואמרתי, תודה לאל שאני כבר לא במאה הזאת, עם התפיסות האלה, כי גבר הוא כל כולו. יש על הרצף אין סוף סוגים של גברים, עם תכונות שונות. וכל הקבעונות, המסלולים של פעם שגדלנו, גבר הוא רגיש, גבר הוא מכיל, גבר הוא הכל, הוא תומך, והוא גם מוביל וגם מובל הרבה פעמים. אני מבחינתי, אני קורא לעצמי גבר שוויוני. יש לי פודקאסט, גם ביוטיוב יש לי ערוץ שם, בפודקאסט שאני, בסיום, לתוכנית שלי קראו, מדברים על מה שגברים לא מדברים. זה ככה קוראים לפודקאסט. ואני תמיד אמרתי בסיום, אל תגידו לי מי להיות ואיך להיות. אלה החיים שלי, אני מי שאני, כן? וגם פניתי לנשים ואמרתי להם, ואתם תשחררו גם את הבעל שלכם מההסללה הזאת שאתם גדלתם עליה, כי זה לא, קודם כל זה לא עכשווי, נכון להיום, ב' זה גם לא מקדם לא אתכם, לא את המשפחה, ובטח שלא מקדם את הבן זוג שלכם. אז אני רואה את עצמי כאולי מודרניסט גדול, אולי כמוביל, כגבר שוויוני, עם ההבדלים כמובן שקיימים בין גברים לנשים, אבל מבחינתי גבר זה מנעד ענק של המון המון דברים. חלק מהדברים שאמרת כרגע, בעיניי מתאימים לאדם באשר הוא אדם, אתה יודע, להגדרה לגמרי. הזאת של היות אדם, זאת אומרת, היות אדם שלא הולך לאיזו הסללה מסוימת, מסלול מסוים, שלא מחפש שמישהו אחר יקבע לו איך להעביר את חייו, עם אינפוטים, נקרא להם, סוציולוגיים כאלה ואחרים, ודברים שהם מונחתים אליו, אלא אדם שיוצא לתוך מסע חייו, שזה נכון לגבר, וזה נכון לאישה, להבין קודם כל את האפשרויות, שאנחנו חיים בתוך תחום ובתוך עולם, שיש בו המון המון אפשרויות. יש הרבה כוח בזווית המבט הזאת. אז אנחנו פה בשרשרת של גברים, אנחנו מדברים על ההיבט הזה, אבל צריך להבין שבעיניי זה פשוט ראייה אנושית של ההיבט הזה. אנושית רכה ועוצמתית. תגיד, יש איזה, נגיד, איזשהו שיח או מעגל או משהו שחרוט בך חזק, שמאוד הפתיע אותך? כמובן משהו שאתה יכול לספר ולפתוח בכמה דברים. עכשיו הזכרת לי. היה באחת הקבוצות המוקדמות, הייתה לי קבוצה אז גדולה יחסית של 12 גברים, והחלטתי אז שנעשה ערב קומזיץ. בחוץ, מצאנו איזה לוקיישן על איזה גבעה בגבעתיים, והקדשתי את המפגש הזה לדבר איתם על מיניות. מיניות זה, כשמדברים מיניות, כמו שאתה אמרת, רוני, אז פתאום כל ההיסטוריה. כל הגבר גבר. כל הגבר גבר עולה, כן. ואני תמיד, אפרופו גבר גבר, זה מעורר בי אלרגיה, כי אני שואל, מה זה גבר גבר? כאילו, מה זה? קיים דבר כזה? יש גבר, וזהו. מה זה גבר גבר? לא יודע.
הוא רוצה אני לא להוכיח יודע לך באמת. שאם אתה גבר, אז הוא גבר בחזקה, אתה כן, מבין? זאת כן, אומרת, בוא נבין מה קורה פה. כן. אז מה שהיה שם, זה היה מאוד מעניין. אמ, דיברנו על מיניות. עכשיו בהתחלה זה התניע, היה קומזיץ, היה כאילו את כל פעולת אני קורא לזה ריכוך לכיוון הנושא, באנו ושתינו בירות ועשינו קומזיץ, ואכלנו וזה וזה וזה, ומישהו הביא גיטרה, אז היה ממש הכנה לדבר הזה, מאוד כניסה רכה לדבר הזה, ואז התחלנו לדבר סביב המדורה. ואז התחילו להופיע באמת סיפורים על ביצועים שונים, אוקיי? וכמובן שזה פוגש גברים במקומות שונים, חלקם כואבים מאוד, ואז התחילו, היה איזשהו סחף מסוים לכיוון הזה של התמקדות בביצועים, בכמה עשית, עם מי היית, איך אתה עושה את זה, כמה, ממש בטכני. ואני הבנתי בתור מנחה שאני צריך לקחת את זה לכיוון ההפוך, לכיוון הרגשי. והצלחתי, שמחתי מאוד, כי הייתה שם סכנה שאנחנו ניפול למקום הזה, כי הרגשתי כבר באמת הגלישה לדבר הזה. בתוך הביצה, הגלישה לביצה. כן, אני חייב להגיד שהגישה הזאת, הגלישה הזאת קרתה על ידי דווקא החבר'ה הצעירים, שהם מאוד התרשמו מהבוגרים שדיברו על הביצועים שלהם במהלך החיים. אז הייתה שם גם סקרנות כמובן, ומההנחיה שלי לכיוון הרגשי, אז פתאום נפתחו דברים, והאנשים הבוגרים דווקא, שדיברו קודם מצד אחד בחלק הראשון, על מה שהם עשו וכמה שהם עשו, ברגע שהתאפשר באמת בפתיחות לגעת בדברים העמוקים, אז עלו משפטים כמו, כל החיים שלי הייתי ממוקד בביצוע, בלספק את האישה, ואני אף פעם לא הייתי מסופק רגשית. משפטי עומק כאלה של, אני עם הבת זוג נניח השנייה שלי, שזה יותר טוב, כאילו למדתי מניסיון חיים מהפעם הראשונה, אבל עדיין אני שם בשבילה, ואני לא מוצא את עצמי. עלו כל מיני וריאציות על הדבר הזה. זה היה מאוד מאוד כואב, הייתה שם התפכחות, והצעירים גם מאוד הקשיבו לדבר הזה. כי אם קודם מצד אחד התפעלו, ומצד שני הם פתאום קיבלו אני אקרא לזה סתירה, או התפכחות, של מה זה אומר להיות שבוי, ממש שבוי, או מאולף אפילו, בדרך הזאת של חרדת הביצוע, אני חייב לבצע, כי אם אני לא אבצע, אז אני לא ככה, ואני לא ככה, ואני לא גבר, או אני לא מספיק גבר. כן, אתה דיברת, אתה יודע, משה, דיברת וחשבתי על מה החבר'ה הצעירים חשופים היום, ומאיזה גיל הם חשופים, אתה יודע, כל אחד יכול לשלוף את הנייד שלו, ולא עלינו מה הם יכולים לראות בגילאים מאוד מאוד צעירים. ואני חושב שגם בגלל זה, ולמרות זה, וכולי, להביא משהו אחר, ואמיתי, ונוכח, ורגשי, לתוך הבנה בכלל מה האינטימיות, מה האינטימיות לעומת כיבוש, או דברים מההיבט הזה, זה נראה לי גם מאוד חשוב וגם מאוד מרתק. אנחנו לקראת סיום השיחה שלנו, אז תן לנו ככה איזה פסקה על איך אתה רואה שרשרת גברים, ועל מה אתה חושב הגברים אולי פחות מרבים לדבר, והיה כדאי שידברו יותר. אם היינו מרחיבים ומרחבים גם את המעגלים וגם את השרשרות. אני דווקא עלה לי כרגע, אני אגיד משהו שהוא שמע אולי קצת, אני דווקא רוצה, לא יודע, אני לא אתן לזה כותרת, אני אגיד ככה, אני רוצה לדבר על מגע. לא מדברים הרבה על מגע, על מגע אינטימיות, על מגע נניח בבת זוג, או אם זה בן זוג לצורך העניין, וגם מגע בעצמי. עכשיו המגע זה יכול להיות מגע פיזי וגם מגע רגשי. הדבר הזה מאוד הייתי שמח להרחיב את העבודה הזאת, את החקירה הזאת עם גברים,
זה דבר שהוא בדרך כלל לא נעשה כי זה נורא נורא אינטימיות, וליצור את האינטימיות הזאת עם גברים, זה באמת תהליך. ופתיחות וגם אומץ, הרבה פעמים אני אומר לגברים, כי אומץ נחשב כאילו כתכונה גברית, שעדיין יש להם עוד שלב מסוים, את הקפיצה הזאת לאומץ, באמת לגעת פנימה בתוכם, וזה יעשה להם רק טוב. אז זה הדבר שאותי, נכון להיום, לשיחה שלנו היום, מאוד הייתי רוצה להמשיך לפתח את זה ולעשות את זה עם גברים. את החפירה העמוקה, את הגילוי, ועם הגילוי הזה לצאת החוצה גם לבנות הזוג שלהם וגם לעצמם, לחיים שלהם. כי בסך הכל אנחנו לא רוצים לסבול, אנחנו רוצים לעשות טוב יותר לעצמנו וגם לסביבה שלנו. אז זה מה שאני אומר. באופטימיות הזאת ובברכת הדרך אנחנו נסיים. תודה רבה, משה. תודה רבה רוני שהזמנת אותי, ותודה רבה לכל מי שפועל בסטורי 555, ואנחנו בהחלט. ניפגש בשיחה הבאה, שאני אנחה אותה. שאתה צריך לחשוב את מי אתה מביא לשיחה הזאת, תתחיל לעבוד. בהחלט. טוב, תודה רבה תודה. לכולם.